פרשה שלנו מסופר שיעקב שולח שליח לעשו. והוא מספר לו, והיה לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. נשאלת השאלה, למה הוא לא מספר שהיו לו גם גמלים? הלו היו לו גם גמלים. עוד מעט הוא יראה אותם. במנחה הוא שלח לו גם גמלים. אותם שליחים שמביאים לו את המנחה, מספרים לו לא את הכל. ואם תחשבו שהוא קנה את הגמלים רק עכשיו לצורך המשלוח, למתנה, זה לא נכון. כשהוא יצא מחרן, כתוב מפורש, ויקום יעקב וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. גם רחל שגנבה את הטרפים, כתוב שישבה על הגמל ושמה את הטרפים. למה הוא לא אומר את זה? שאלה הזאת שואל המשך חוכמה. אני לא הייתי שואל שאלה כזאת. אבל רב מאיר שמחה שואל במשך חוכמה את השאלה הזאת. למה הוא לא הזכיר את הגמל? והוא מוציא מכאן יסוד גדול מאוד. דברים פלא פלאים. רב מאיר שמחה, האור שמח, ידוע יותר בשמו האור שמח. הרב שך סיפר שהרב מבריסק אמר לו, שרב חיים פעם התבטא, שרב מאיר שמחה הוא גדול הדור. זה לא בדור שלנו. רב מאיר שמחה, בהסכמה לספר, כותב רב משה שמואל שפירא, ראש שבט שבר יעקב לשעבר, שאבא שלו היה הדיין של ביאליסטוק, עיר ואם בישראל, שהוא ראה את המקום בבית כנסת, שם רב מאיר שמחה יושב ולומד. הוא היה חתן של אדם מביאליסטוק, וכפי המסופר, הוא ישב באותו מקום, היה לו מקום בעזרת נשים, ביום חול. 18 שנה הוא ישב 18 שעות ביום. 18 שנה, ככה היה, מספרים שם סקיניק אותו, 18 שנה הוא ישב ולמד 18 שעות ביום, שמע לו את הכיסא הזה. וכבר בצעירותו, ידע כל הנגלה והנסתר, על פי. אז הוא שואל את השאלה הזו. ואני אקריא לכם מה הוא אמר. לא אמר גמל, כדי לקמן והגמלים. זה העניין. כי אלוקים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. ככה כתוב בקהלת. מה פירוש הדברים? כי תחילת הבריאה היה כי יתה עצמו לצד הטוב תמיד. רק היצר הרע הוא מסית בפני עצמו. ככה הייתה הבריאה בתחילתה. מה קרה? אמנם כאשר בא נחש על חווה והטיל בה זוהמה, שנתערבבו הטוב והרע בו בעצמו. ואנחנו תכף נבהר ונרחיב הדברים. עד שגימל אבות ביררו וזיקקו. כי מאברהם יצא ישמעאל, ומיצחק עשיו. עד שבא יעקב והיה מידתו שלימה, כי דאמרו במסכת שבת קוף ממבב. ועצם נפש הישראלי נוטה לטוב, רק שאור שבישה ושיבוד מלכויות מעכב. ולכן מהני כפייה במצוות כדברי הרמב״ם בהלכות גירושין כידוע לכם. והרע הוא עניין בפני עצמו, לא כעשיו וחבריו אומות העולם, שנשב יבטר, וזה ששלח לו, עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, ולישור וחמור, כי הטוב עם הרע נפרדים הם, לא כגמל, אשר דרשו חזל במדרש על רבקה ותרכב על הגמל, מה גמל יש לו סימן תומה, שיצא ממנה עשיו, זה מדרש, רבנן אמרו מה גמל זה יש בו סימן תומה וסימן טהרה,
כך העמידה רבקה צדיק ורשע, וכן עשיו הוא חזיר היער, כדיתה במדרש. זה אדום יחרסמנה חזיר מיער, יש לו סימן אחד תומה וסימן אחד טהרה. מעורב הסימן תומה עם סימן טהרה, שכיבד אביו ואמו עשיו. כן, אלה דבריו של האור שמח. דברים קצרים, אבל מאוד מאוד מהותיים, יש כאן הרבה יסודות חשובים בהבנת כל המציאות של היהדות. האור שמח בעצמו, בתשובה, הוא כותב על עצמו, לאדם מסוים, קרא טוב מה שאני אומר, כי דבריי בקוצר גדול מטבעי, ועיון עמוק. הוא מקצר. רב חיים אויזר, זכרונו לברכה, היה לומד כל שבת, זה משך חוכמה. ואמר אחד מגאוני גאוני הדור, קראו לו מרחשת, חבר ספר מרחשת, רב חנוך אייגיש, הוא אמר שכמו אור שמח, אולי יש עוד אנשים שיכולים חבר ספר, אבל כמו משך חוכמה אין אף אחד בדור, חוץ מרבי אור שמחה שיכול לחבר. דברים מאוד מאוד עמוקים. נתחיל מההתחלה. מה הוא רוצה להסביר קודם כל ונפרט את הדבר? שיעקב שלח מסר לעשיו. תראה, אצלי הטוב והרע הם לחוד, אין אצלי בכלל רע. אפילו לא תערובת של רע. אין חצי חצי. יש שור וחמור. שור שלושה סימני טהרה, נקי נקי, טהור. חמור שני סימני טומאה, לחוד. אין דבר שהוא קצת ככה, קצת ככה. לא תמצא את זה. למה הוא שלח לו את זה? אולי נספיק להגיע בסוף. אבל קודם כל מה הוא שלח, לא למה. מה החידוש בזה? התחיל האור שמח עם הפסוק בקהלת, האלוקים עשה את האדם ישר. והימה ביקשו חשבונות רבים. מה ביור הדבר? שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה כולה, העיד עליה הקדוש ברוך הוא, ויאר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, אין בכלל רע. אין יותר מטוב מאוד. פסוק מפורש. היה רק דבר אחד רע, זה הנחש. הרמח"ל העריך בזה הרבה בדעת תבונות, אתם יכולים לראות דברים יותר ברורים במכתב מאליהו של הרב דסלר, והתמצית היא זאת. זה שורש הדברים זה ברמב"ן, בתחילת פירושו בתורה, שם בחטא אדם הראשון. הנחש היה בחוץ. כל הבריאה הייתה טובה וטהורה וקדושה וגם האדם. הווה אומר, האדם ידע מי זה. זה מה שקוראים לו סוכן של האויב. אכן יצר סוכן. שתפקידו להסית מוגדר. נדע מי הוא. קוראים לזה סוכן פרובוקטור. תפקידו לבוא, להסית, להפליל. היצר הרע יכל להגיד לבנם, תעשה ככה, תעשה חית כזה, תעשה אבון כזה, אבל לא יודע מי הוא. הוא לא התחפש לצדיק. הוא לא יכל להיכנס אל תוך האדם. הוא לא יכל לחדור לו למחשבות. האדם היה סגור בחוץ. זה הפירוש. אלוקים עשה את האדם ישר. מה היה האדם צריך לעשות? מה הייתה חווה צריכה לעשות? לא לשמוע בכל, לדעת מי זה ומה זה, וכל מה שבמנו זה אוטומטית רק כי זה תפקיד שלו. יותר מדויק, בכלל לא לדבר אליו, להסתובב לו את הגב וזה הכל. מה לי ולך? אבל מאחר ואנחנו לא נכנסים כרגע לבאר את סיבת החטא של אדם הראשון, אז זה לא מענייננו. אומרת הגמרא מסכת שבת. שהנחש בעל חווה, תראו ברש"י, קוף מ"ו עמוד א', לפי סיאני מלשון נישואין, הטיל בזוהמה ומכאן יחלה מצדת. אז נחש איסיאני ואוכל.
הוא הצליח להחדיר קודם כל את הארס פנימה, ואז ליצור תגובת שרשרת שיכלה מעץ הדעת, ואז שינה את כל הבריאה כולה. זה מה שאומר המאיר שמחה, הטיל זוהמה, זה לשון הגמרא. הנחש הטיל בה זוהמה. כמו שציינו, כל הבריאה הייתה טובה, והרע בכלל לא יכל לדבק אליה, כי הטוב והרע הם שתי ישויות שאין ביניהם שום קומוניקציה, שום קשר. מבואר בספרים שהיה רק דבר אחד שמסוגל להדביק את הטוב עם הרע, דבק הפוקסי. יש שם דבקים רב תכליתיים, מדביקים כל דבר לכל דבר. עץ הדעת, טוב ורע. דעת, כידוע לכם, זה חיבור. העץ הזה הוא יכל לחבר טוב ורע. חוץ מזה אין שום חומר שיכל לעשות את זה. ולכן אחרי שהנחש הטיל בזוהמה, היא גם אכלה מעץ הדעת, ומרגע זה הרע נדבק בה, לא יכול להוציא אותו כבר. אם לא הייתה אוכלת מעץ הדעת, ניתן להוציא את זה, להקיא את זה החוצה. עכשיו הוא נדבק. עץ הדעת טוב ורע. ומכאן הייתה קריסה של העולמות. לכן ביום אכולך ממנו מות תמות, כיוון שהכנסת בפנים חומר של חלודה, חומר שיעקל אותך, חומר ששורף, חומר הרע, שהוא הגורם השלילי. והוא לא יצא, כיוון שיש עץ הדעת, שהוא חיבר את זה. זה לשון הגמרא שם. בשעה שבה נחש על חווה הטיל בזוהמה, פירוש רשי שנתן לה יצא לאכול מן העץ, בא אליה דכתיב הנחש יסיאני לשון נישואין. ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתן. עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זוהמתן. כלומר, הר סיני היה תהליך של הגעלת כלים. זה היה תהליך של יצירת אדם חדש, לכן כמו שידוע לכם, אחרי מעמד הר סיני לא מתו. אני אמרתי אלוהים אתם, באותם 40 יום, שמי מתן תורה עד חטא העגל, אף אחד לא מת. ומתן תורה התרפאו כולם, העברים והחרשים וכל המומים. הנך יפה ראיתי. כלומר, הייתה כאן יצירה חדשה של אדם. אומות העולם שלא עמדו, נשארו בסטטוס הקודם. אומרת הגמרא, פליגה דרבי אבא בר כהנא. האמרה הזאת חולקת על אמרה אחרת. דמר רבי אבא בר כהנא, עד שלושה דורות לא פסקה זוהמה מאבותינו. אברהם הוליד את ישמעאל, יצחק הוליד את עשיו, יעקב הוליד את בית שבטים שלא היה בהם שום דופי. פירוש רש"י, פליגה עד אמרן דלא פסקה זוהמה. כלומר, הוא, לפי האמרה הזאת, עד מתן תורה היה לעם ישראל זוהמה. כל אותם דורות. כל אותם 400 שנה. לפי הדעה השנייה, הזוהמה פסקה כבר אצל יעקב. אברהם עוד היה לו, יצחק עוד היה לו קצת, ליעקב לא היה כלום. כאן שתי דעות. זוהמה הייתה של המת היצא. זה המאמר שמביא רב מאיר שמחה של הגמרא. למעשה, מתייחס לזה גם הרמח"ל במסילת ישרים בפרק ג'. והוא אומר כך, דבר זה הודיעוני חכמנו זכרונה לברכה באומרם, עירובין י"ג, נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו, ויקדם ימשמש במעשיו. מה זה יפשפש ומה זה ימשמש? אומר מסילת ישרים כך, משמוש הוא החקירה אפילו במעשים הטובים עצמם, לחקור ולראות היש בעניינם איזה פנייה אשר לא טובה או איזה חלק רע שצריך להסירו לבערו. הטעות השני, אני מדלק, הוא קשה מן הראשון. יש טעות אחת שאנשים עושים דבר רע ואומרים שהוא טוב. יש טעות יותר קשה,
שמתאר ראייתם את שרואים שהרע הוא כאילו ממש טוב והטוב כאילו רע. ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. כי אין די שחסרה מהם ראיית האמת לראות הרעה אשר נגד פניהם, אלא שנראה להם למצוא ראיות גדולות וניסיונות מוכיחים לסברותיהם הרעות ולדעותיהם הכוזבות. וזאת היא הרעה הגדולה המלפפתם ובהיותם על באר שחת. כלומר, זה דעת, חיבור של טוב ורע. הוא נותן את המשל ללילה שלא רואים, אתם מכירים את הדברים ארוכים. אבל אנחנו רואים את אותו רעיון, איך הוא נמצא אצל כל אחד מאיתנו, איך מאז אותו חטא נוצר מצב שהיצר הרע נמצא בפנים, והוא מדבר לנו בלשון עלי, כמו שדיברנו היום בבוקר. אני רוצה לעשות ככה, מתחשק לי ככה, אני חושב ככה, אני משוכנע ככה, ואתה בכלל לא יודע מתי זה אני, ומתי זה אתה זהו. סכיזופרניה במיטבה. כשהכוח היותר דומיננטי והיותר חזק, הוא היצר הרע. כי הוא כבר מצוי באדם מיום היוולדו. מיום היוולדו. היצר הטוב שהיא הדעת, שהיא יכולה לעשות טסטים, ולבדוק מה באמת טוב או לא, הדעת מגיעה בשלב מאוחר מאוד, אחרי 13 שנה, שכבר היצר הרע שלו מאחזים, מאחזים חזקים, וללחם עם אויב שיתכפר בשטח, זה מאוד קשה. זה הגורם של ההטעיה. מאיפה זה בא? מעץ הדעת. לפני עץ הדעת לא, ידעו זה נחש, מה יש? הרע היה ברור בתכלית. גם רב חיים מוולוז'ין בספר הנפש החיים מתייחס לעניין הזה. שהוא אמרתי, אחד הנושאים הכי חשובים, כמו שהתחיל לוצאתו, התברר והתאמת לאדם מחובתו בעולמו. התברר והתאמת. ההתברר והתאמת הזה הופך להיות קשה, כי יש סוכן מושתל. ההישג הגדול ביותר שיכול להיות לצבא מסוים, למדינה מסוים, זה להשחיל למודיעין השני, ומה שקוראים מודיעין מסכל, איש שלהם. לפני זמן לא רב תפסו, שהאדם שהיה מיועד בארצות הברית, ברשת הביון, ב-CIA, להילחם נגד המגרגלים הרוסיים, היה מושתל רוסי. הם הצליחו להכניס חפרפרת עד לשם, ולא ידעו בזה. הוא כביכול נועד להילחם, נו. ראשי שיהיה. זה פה שהיצר רע, הוא בא לבן אדם, תעשה מצווה כזאת, וזה מצווה, והוא חשוב, והוא ישכנע אותך, ואתה תילחם, ואתה לא יודע למה עשה, אתה עושה אווירה. יש איזה מצווה, הוא יכל, תעשה אותה, זאת אווירה, ואתה עושה ככה, ובסוף השתכנעת, ואתה לא עושה את המצווה, כי השתכנעת אווירה. ואתה לא יודע להבדיל. מי נגד מי, כמו שאומרים. גם רב חיים מוולוז'ין מתייחס לזה בנפש החיים, והוא אומר כך. גם במעשה הטוב עצמו כמעט בלתי אפשרי לרוב העולם שתהיה כולה קודש. זכה ונקייה לגמרי בלי שום נטייה לאיזה פנייה או מחשבה קלה לגרמה. גם הצדיק גמור שמימיו לא עשה שום מעשה אשר לא טובה. עם כל זה כמעט בלתי אפשרי כלל שמעשיו הטובים עצמם כל ימי חייו יהיו כולם בשלמות האמיתי לגמרי ולא יהיה אפילו באחת מהם שום חיסרון ופגם. זה מה שאמר הכתוב, כי האדם אין צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא יחטא. רוצה לומר, אי אפשר שלא יהיה על כל פנים קצת חיסרון במעשה הטוב עצמו. כי חטא פירושו חיסרון כידוע. שוב, מאיפה הכל נובע? מאותו חטא של האדם, אז הוא אמר בפנים. כי לפני כן, הוא אמר, טוב, כל זמן שהנחש לא נכנס פנימה, המערכת סגורה, מחוסנת. אין וירוסים חיצוניים שחודרים. עכשיו לא כך. החומה פרוצה. הכל נכנס פנימה. לכן האמת נהדרת. לכן כל אחד והאמת שלו. הכל נובע מאותו הרפול שחומת ההגנה נפרצה. זה הכל תמון באותם מילים ראשוניות בדרהב של האור שמח.
שמאז אותה נפילה של אדם הראשון, נו, מיד אחרי זה כבר קין הרג את הבל, והמשיך מומנטום של פשע ורשע, עד המבול, אחר כך עד דור הפלגה, 20 דורות. העולם המשיך להידרדר. עד ש, כמו שאומרים חז"ל במדרש רבה, הרשעים סילקו את השכינה עד הרקיע השביעי. בימיו של אברהם המצב הגיע למציאות שהשכינה ברקיע השביעי. מה הפירוש? המפרשים במדרש אומרים, זה נקרא הסתר פנים כל כך גדול, שהוא קצת לפני נקודת האפס המוחלט. אם אין שכינה בכלל, אז אין עולם. אין עולם, אין קיום. אין קוסמוס, אין כלום. השכינה ברקיע השביעי פירושו על גבול האפס. גבול האפס. אמנם היו כמה צדיקים. חנוך, תושלח, נוח. אבל הם דאגו לעצמם. הם שמרו על צדקותם שלהם. אבל העולם כולו הלך מדרך אל דרך. עד שבא אברהם. ואברהם לקח על עצמו תפקיד, משימה, לתקן את העולם. לא רק את עצמו. הוא לא ישב בפינתו כמו אותם צדיקים. הוא יצא לקרבות מגע. הנפש אשר עשו בחרן. אומר הרמב"ם, מכיוון שהוא החליט שזאת האמת, הלך ושבר את הפסלים. הלך והסביר לאנשים. לא פחד בבתי משפט ולא פחד בעונש מוות. אחד היה אברהם. יתקן את העולם. כשכמובן קודם כל הוא תיקן את עצמו. את דעותיו, את השקפותיו, את מעשיו, את מידותיו, את הכל. אבל הוא ראה מטרה אחרת בעולם. החטא של האדם הראשון יצר מצב, כמו שביאר מקודם רבי הר שמחה, אימה ביקשו חשבונות רבים. המציאות הראשונית של האדם הייתה, אלוקים עשה את האדם ישר. מה זה ההפך של ישר, אמר קהלת? חשבונות רבים. מה זה חשבונות רבים? כדאי לי ככה, אני אעשה ככה, זה יקדם אותי, זה יעשה אותי חזק, זה אותי אשר, זה יעשה אותי יפה. חשבונות, האדם עסוק מהבוקר עד הלילה בחשבונות, איך לשפר את מצבו, את תנאיו, את קיומו, אפילו שזה נגד רצון השם. למרות שזה נגד ציוויים מפורשים בתורה שבכתב, הוא עושה את החשבונות בדיוק כמו חווה. למה חווה חטאה? תראו ברש"י, הנחש שכנע אותה, צא לחשבון, שאם היא תאכל מעץ הדעת, היא תקודם, היא תהיה אלוהים בעצמו. והייתם כאלוהים, תראו ברש"י מקום. תוכלו לברור עולמות. אז היא חשבה שזאת תהיה עבירה לשמה. זה רמז להסבר מסוים בחטא. אמא ביקשו חשבונות רבים, האדם חי בחשבונות רבים. והחשבונות הרבים הם מהפך מעבודת השם. זה אומר הפסוק, זה הפך מהישרות. ולכן הרמב״ם בהלכות שמיטה ויובל, בסוף פרק י"ג, הלכה י"ג, כשהוא מגדיר את עובדי השם, איך הוא מגדיר אותם? אשר עזבו עול החשבונות הרבים. והלך ישר, כמו שעשהו האלוקים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים, אשר ברשו בני אדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים. אותו אדם של הקודש קודשים, מהי הדרך שהובילה אותו? לעזוב את החשבונות הרבים. מה כן? ישר. ישר זה הפך מחשבונות רבים. חשבונות רבים זה חכמולוג, מה שאומרים. ישר זה רצון השם. ישר זה השכל הצרוף. בלי כל מיני חשבונות. אז נחזור, ראינו את דברי הגמרא בשבת קמ"ו. שאברהם הוליד את יצחק,
יצחק את יעקב, ואצל יעקב פסקה זוהמה. זאת הממרה השנייה שם. איך זה? בתחילת ספר שמות, יש אריכות גדולה בספר תורת משה של רבנו אלשיך. אלשיך הקדוש מעריך שם בביור עומק הדברים. והוא אומר ככה. מה הסיבה שאברהם הוליד את יצחק בגיל 100? גיל 100. הלא דברים בגו. אומר אלשיך ככה. הקדוש ברוך הוא חיכה עם לידת יצחק עד שהגוף של אברהם יזוקח, יזוקק, תצא ממנו כל הזוהמה. אז אפשר להוציא פרי נקי. אם בצינור שאיננו נקי מלוכלך יעבור פרי, הוא יתלכלך. קודם צריכים לנקות את הצינור. מאה פירושו הכוח של האדם כבר התבטל, כמו שכתוב פרקי אבות, בין 100 לסוח, אין יותר בפרקי אבות. בין 50, בין 60, בין 70, בין 80, בין 90, בין 100 סוף. כלומר, הגשמיות התבטלה. ואז הוא הושלם מבחינה גופנית ומבחינה רוחנית. ככל שאדם מתבגר ומזדקן, הגוף מאבד יותר ויותר תאוות, הדעת עולה ועולה ומזדקרת. לכן, מדביר אלשיך, רק בגיל הזה נולד. כלומר, זה הכנה ללידה של אדם נקי. המהר"ל מוסיף פן אחר, ואומר, הרי המספר השלם זה 10, כידוע לכולם. 11 זה 10 ועוד 1. אבל מאחר וכל דבר מורכב, היא כל ישות, 10 זה השלם, היא מורכבת מאלמנטים פנימיים, וגם כל אחד בתוך ה-10 כלול מ-10, לכן הוא מסביר, המספר השלם תמיד זה 100. גם בתוך 10 ספירות, בכל דבר, לכן הוא אומר, העולם נברא ב-10 מאמרות, וזה לא, זה 10 שזה 100, 10 הדיברות, 10 מכות היו במצרים, הכל בנוי על עשיריות. ומאחר וכל אחד כלול מאחרים, אז זה נותן 100. וזה ההסבר, אומר מהר"ל, שם בפירושו על פרקי אבות, שההיכל בבית המקדש, שהוא המקום המקודש ביותר, הגובה שלו היה 100 עמוד. זה לא מספרים סתם. זה מבטא את השיא של השלמות. ובאותה מידה מסביר המהר"ל, אברהם ילד בן 100, כי זה מבטא את פסגת השלמות. הרי נחזור. כלומר, יש כאן תהליך של הכנה. אברהם מכין את עצמו. נקי כפיים ובר לבב. כל עבודתו היא האמת במלואה, ובלי שום תזוזה. כשהוא עושה את כל זאת, עם מטרה להעמיד דורות אחרים, ידעתי ואשר יצווה את בניו אחריו ללכת בדרך השם לעשות צדקה ומשפט. כך אמר הקדוש ברוך הוא כשהוא מסביר למה הוא הולך לספר לו על מה שיקרה בסדום. אז הקדוש ברוך הוא מחכה להוציא את הנשמה של יצחק, מתי שאברהם מגיע לבשלות, זה 100. פעולה שנייה מסבירה אלשיך, שהייתה נצרכת לאותה שלמות. זה המילה. לכן מתי שהוא מתבשר על לידת יצחק, הוא מצטווה על המילה. כדי שפעולת ההולדה תיעשה בגוף שלם. העורלה, שהיא דבר לא טבעי באדם, אדם הראשון לא נולד עם עורלה, הוא נולד נוצר מהול. העורלה תסולק, אז תוכל להיווצר נשמה שלמה, שהיא של יצחק. דבר שלישי שהתרחש שם,
והכל היה ביחד בתורה. שהוסיפו לו היי. הוסיפו לאברהם היי. זה היה שוב תנאי להולדת יצחק. למה? פעם ביארנו את זה מזווית נוסיימת, עכשיו מזווית אחרת. מסביר מה האלשך. בגמרא במסכת נדרים למד בית, עמוד בית כתוב, שבתחילה קראו לו אברהם, בגימטריה 243. מפני שהוא שלט על 243 איברים. אברהם עבד, עבד, עבד קשה והתייגע. 99 שנה. עד שהגיע לשלטון מוחלט על כל אצבע וכל אצבע, כל ריס וכל גבה. אברהם. אבל יש חמישה איברים שבן אדם לא מסוגל להגיע לשליטה עליהם. לא מסוגל. שתי עיניים, שתי אוזניים וראש הגבייה. אלה הם פעולות אינסטינקטיביות. רואה, שומע מה זה. הקדוש ברוך הוא, שהוסיף לו את ההי, נתן לו את המפתח לשלוט על זה. מעכשיו אברהם שולט גם עליהם, לכן אברהם בגימטריה רמח. אברהם שולט כרגע על כל רמח האיברים. כל המכונה נשלטת, על ידי מי? על ידי השכל. אין לו התכוונתי, לא רציתי, לא אמרתי, תראה, שכחתי, התחלקתי, אין תירוצים, אין כלום. אברהם זה רמח. כדי להביא את יצחק לעולם, אומר אלשיך הקדוש, היה צריך אברהם להגיע למכונה שלמה, גוף שלם, נקי, נקי, נקי. סטרילי. זה יתרחש אז. אם אלוקים לא ייתן לו את החמש האלה, הוא יישאר לא שלם. אם הוא לא שלם, הוא לא יכול להביא את יצחק. ואת זה אנחנו אומרים כל בוקר, רבותיי. ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. איך קשור אחד עם השני? פסוק בנחמיה. תראו אותו בוקר, פסוק את הזמרה. שמת שמו אברהם, על ידי זה שהוספת לו תהי, עשית אותו לשלם, אבל למה עשית לו ולמה הוספת לו? כי הוא עשה את המקסימום. כשבאדם עושה את המקסימום שהוא יכול, או-הו, את השאר הקדוש הוא נותן. הלא כך ביאר הרמח"ל במסילת ישרים, בשער הקדושה. תחילתה עבודה וסופה מתנה. לעבוד מה שאתה יכול, אתה שעת קבל. זה הפירוש. שמת שמו אברהם ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אז אם כן, תזכרו, מסביר האלשיך, אברהם היה צריך שלושה כלים כדי להוריד את הנשמה של יצחק. אבל לפני כן, הוא צריך לסלק את הפסולת שיש לו בגוף מהזוהמה. זה הוא לא יכול להוציא. הרי זה מעורבב, זה דבוק. איך הוא יוציא את זה? אתן לכם משל. כמו שהתפקיד של הכליות להוציא את הרעל מן הגוף. כל אדם עובר סינון כל הזמן, אבל הפסולת צריכה לצאת לאיזה מקום. עברי ההפרשה של הגוף מוצאים את הפסולת הזאת. אם לא תהיה כליה, או-הו, האדם ימות. לכן המציאו דיאליזה, סינון. אברהם צריך להוציא את הפסולת החוצה. מסביר, האלשיך יצא החוצה דרך ישמעאל. ישמעאל היה הכלי שהוציא את הפסולת הזאת החוצה. וזאת הסיבה שאברהם התחתן עם שפחה, עם אגר. שרה אמנו הייתה כלי לקדושה, ולכן גם היא ילדה רק מבוגרת, חדל להיות לשרה אורח כנשים, כלומר לא הייתה לה כבר תומעה בכלל. הגר, לעומת זאת, הייתה שפחה ודרכה זה עבר. וזאת הסיבה, כתוב במדרש, שאברהם הצטווה על המילה רק אחרי לדעת ישמעאל. הרי יכל לצוות אותה הרבה לפני כן.
למה הוא עולה את עצמו? כי לדעת ישמעאל יכלה להיות דווקא כשעדה אברהם עוד לא בדרגה גבוהה. צריך להוציא. עכשיו, מה יצא בדיוק? מה יצא? מהי המידה של אברהם? יש מידות, 10 מידות בעולם. יש 5 בצד ימין, 5 בצד שמאל, זה נקרא. 5 חסד, 5 דין. הראש של מידות החסד זה חסד. הראש של הצד השני של השמאל נקרא גבורה. חסד, גבורה. המידה של אברהם היא חסד. כתוב תיתן חסד לאברהם. כתוב בזוהר הקדוש הוא מביא שאברהם הוא מרכבה למידת החסד. ולכן אנחנו רואים בתורה, כל המציאות של אברהם זה חסד לכולם, לטובים ולרעים, כמידת הבורא יתברך. אז כל העבודה של אברהם הייתה זיקוק מידת החסד. אבל, כמו שיש מידות של קדושה, יש מידות של טומאה. תראו ברמח"ל, רמח"ל ביאר בדעת תבונות, בספר הכללים, כמו שיש 10 ספירות של קדושה, יש 10 ספירות של טומאה. כמו שיש כיסא הכבוד כביכול של קדושה, יש גם הפוך. זה של ההוא, צמח מהם. לכן קוראים לו מלך. הוא גם נקרא מלך. מלך זה כן הוא כסיל, הוא מלך. על מה? יש לו כיסא כבוד, הוא לא אימפריה. או-הו. לזה קוראים חסד דתומה. יש חסד דקדושה, חסד דתומה. גבורה דקדושה, גבורה דתומה. כל דבר זה, לעומת זה, עשרת המלוכים. עכשיו, דרך אברהם היה צריך לצאת החסד של תומה. את זה לקח ישמעאל. לכן אומר האל שכתוב בגמרא, מסכת קידושין, אתם זוכרים? 10 קבין זנות ירדו לעולם, 9 נטלה ערביה, ו1 כל העולם כולו. קידושין ממתת. כי זנות זה נקרא חסד של תומה. למה? הוא לא מסביר. אבל אני חושב שאני מבין את ההסבר. כי בתורה כתוב ככה. איש כי ייקח את אחותו וויקרא חסד הוא. כלומר, גילוי הראיות שבין אח לאחות, התורה קוראת לזה חסד. ונחרטו הנפשות העושות, חייב כרת. למה זה נקרא חסד? אני חושב שהסבר הוא שהחסד הכי גדול בעולם זה שבן אדם נותן את הגוף שלו. מה זה זנות? ואתה נותן את הגוף שלו. זה החסד הכי גדול. אז למה זה אסור? כי זה נגד רצון השם. למה זה אסור? כי זה מביא טומאה גדולה לעולם. ככה זה. העריות, כתב הרמב"ם, מכלל החוקים הם. חוקים הם. אבל ביסוד זה חסד. איזה חסד של טומאה. לכן זה יצא דרך ישמעאל, ולכן מידת הזנות אצלהם היא נוראה. עכשיו, יכל להיוולד יצחק. אז יצחק כבר נולד נקי. מידת החסד שהוא קיבל מאברהם הייתה סטרילית. יצחק הוא האדם הראשון בתולדות האנושות שנולד עם חסד נקי. נקי מהזוהמה של הנחש. לא מעורבב אצלו עכשיו, חסד של קדושה עם חסד של טומאה, נקי. יצחק היה צריך לעבוד על מידה אחרת, גבורה. יצחק הוא מרכבה למידת הגבורה בעולם. זה נקרא הוא פחד יצחק, בפסוק כתוב פחד יצחק. וברמב"ן כתוב למה הוא קיבל את זה בספר אמונה הביטחון של הרמב"ן, הוא כותב כך, לפי שגדר יצחק ביצרו ונתרצה להתקרב עצמו עולה תמימה לפני בוראו, הוא פחד מיוצרו, לפיכך ניתנה לו מידת פחד שהיא מכוח הגבורה. הוא בחינה של יראה. מה זה גבורה? איזו גיבור הכובש את יצרו? מידת הגבורה של קדושה מורכבת מכמה יחידות שהן אחת.
זה יראת שמיים, זאת גבורה, זאת מידת דין עצמית, שאדם מבקר את עצמו, כאן אני לא בסדר, ואת זה אני צריך גבורה, זה דין, לכן זה נקרא דין. ואז האדם לוקח את כל הכוחות שיש לו, איזהו גיבור הכובש את יצרו, את התאוות, את הרצונות, את הגמחות, את הכל, וקושר אותם. זו הייתה העבודה של יצחק. זו עבודה הפוכה. מידת החסד זה מבפנים החוצה, נותן. לכן זה הכל הגדול. הגדול זה מידת חסדו. הגיבור, גבורה. גבורה זה בדיוק הפוך, הפנמה. תיקון העני הפנימי שלו. ומכוח אותה עוצמה, יצחק הלך לעקידה בראש צלול, בקור רוח, בהקרבה, באמונה, במשמעת עצמית, ואמר לאברהם, תעקוד אותי טוב שלא ייפסל הקורבן. זאת גבורה. גבורה זה שלטון עצמי מוחלט. זו בחירתו של יצחק. בגלל שהוא היה עולה תנימה, אם אתם זוכרים, רשי אמר, גם כשהיה רעב, היה אסור לו לצאת לחוץ לארץ. רשי אמר לו, אתה עולה תנימה, אתה לא יכול לצאת כמו אברהם. אומר האלשיך, תקשיבו טוב, הייתה לזה השלכה. איך עכשיו מנקים את יצחק? לאברהם יכלו למצוא שפחה, אגב, אבל ליצחק אסור לו להתחתן עם שפחה, הוא עולה תמימה. בגלל שהוא עלה על המזבח, הוא קיבל קדושה של עולה תמימה. הוא לא יכול להתחבר לשפחה. איך יוציאו ממנו את הגבורה דתומה? מה זה גבורה דתומה? זה בדיוק מקביל, שימו לב. גבורה זה גיבור! אבל איזו גיבור הכובש את יצרו, זה גבורה דקדושה. איזו גיבור הכובש את זולתו, זה גבורה דתומה. הוא ירד על השני, הוא יכסח אותו, הוא ירביץ אותו, הוא ישדוד אותו, ירוק אותו, גבורה! הכל הפוך. מבחינת הדין של גבורה דקדושה, זה אדם דן את עצמו. בודק את עצמו, בוחן את עצמו, מייסר את עצמו. להגיע לאמת. מבחינת הדין של עשיו, מבקר את זולתו. אתה ככה, ולמד ככה, ולהם ככה, הוא מקטר רגל כולה, מה הכל, הכל. דין, עד הסוף. ומבחינת הדין הזאת, הוא לוקח לעצמו את הסמכות אחר כך גם להניש. ועל זה הוא יצעק, את זה הוא יקלל, לזה הוא ירביץ, את זה הוא יערוק, תלוי לב מידת עצמה שיש לו. זה עשיו. הלכה בך תחיה. זה דין של עשיו, זה גבורה דתומה. יראה. הגבורה שהיא יראת שמיים, זה בידם מפחד מהקדוש ברוך הוא, צורה נוראה. היראת שמיים של הצדיקים, אין לתפוס בכלל. אין לתפוס. מה זה יראה דתומה? אני חושב שהפירוש, שהוא מפחד מכל העולם. תדעו לכם, הרשע מפחד מכל העולם. אל תחשבו שהמאפיונר לא מפחד. הוא מפחד. הוא חי כל הזמן תחת פחד של חיסול חשבונות, נוסעים במכוניות משוריינות, הולך עם מבטיחים. גם הרודנים הגדולים ביותר, כמו סטלין למשל. פחד פחדים שכל, יש לו כפיל והוא מסתתר כאן, והולך עם 100 שומרים, וכל יום היה הרג איזה 100 אנשים שהוא חשב שהם רוצים להרוג אותו. החיסולים קראו לזה. גם את אשתו הרק. כל מי שהוא רק חשב וחשד, אז איפה אתה גיבור? זה העירה. העירה מכולם. פחדו בציון חטאים, פחדים הכל. עירה שלילית. עירה דסטרוקטיבית. זה היה חייב לצאת מיצחק. לאיפה זה יצא? לעשיו. עשיו זה גבורה דתומה. אבל דיברנו, זה לא יכול לצאת דרך שפחה. לכן רבקה ילדה תאומים, אומר אלשיך. כי אם היא הייתה יולדת אחד אחד, אז לא יכול להיות שכל אחד לא יקבל קצת.
כל אחד היה לו קצת קדושה, קצת תומה. ברגע שהיו ביחד, אז זה לקח את כל הקדושה, זה את כל התומה. כך דברי האלשיך בתחילת ספר שמות. נקריא לכם. הנה על דרך הזה, טוב כמוכר, תראו, בתחילת ספר שמות. אז האמת, כשזה נתן לי תשובה לדבר מסוים, היה לי מאוד קשה. בתחילת פרשת תולדות, כתוב שיצחק ורבקה התפללו שיזכו להיפקד בילדים. כמה שנים התפללו? תראו ברש"י במקום. 10 שנים. 10 שנים. הוא התחתן בגיל 40, עד גיל 50 הוא דחיקה מרש"י. אחר כך התחיל להתפלל. מגיל שהייתה בת 13 עד שהייתה בת 23. 10 שנים הוא והיא מתפללים. בסוף מקבלים הריון. והתרוצצו הבנים בקרבה. ואותו אומרים, כן, זה למה זה אנוכי. ותלך לדרוש את השם. היה לה כאבים. נו, איזה אישה בהיריון אין לה כאבים? אחרי זה מה שאת רצית, קוראים לזה מחלה בריאה. זה מה שאת רצית, להיות בהיריון. לא התפללת 10 שנים. אומר רש"י, אם כן למה זה אנוכי, מי צריך למחלה את ההיריון? אולי צריך למחלה את ההיריון? אז כואב, בואו נגיד כואב פי 10 מכל אישה רגילה. ככה מתנהגת צדקת? בועטת ביסורים? מה עוד שזה מצווה? אפילו אם אישה פטורה מפריה ורביעה, הרי אתם זוכרים את דברי הר"ן בתחילת האיש מקדש, שזה מצווה שעוזרת לאיש לקיים את המצווה. לכם מצווה בו יותר משלוחו. אז הצדקת רבקה תבעט ביסורים? קושיה מאוד גדולה. יותר מזה, זה רצה לגדול הדור, לשם, גדול הדור, זקן, זקן, זקן. בא אליי, מה היא הולכת להגיד? לא כואב להבטן. זה רצים לגדול הדור, לשם, להגיד לה, תשמע, כואב להבטן. ואם ככה, מה הוא ענה לה? שני גויים בטנך, לא ולא מבנה, צריך רבי, הוא צעיר. תגיד לה איזה סגולה, ברכה, תפלל לך שבקו לך, תגיד לה איזה קמיה, איזה משהו, תגיד לי איזה קפה, תהילים, משהו לעניין, הוא לא עלה בכלל לשאלה שלה. וחזרו, כתוב שהיא חזרה רגועה. אם נניח כמו שהפירוש הפשוט, שהיא הלכה על כאבים פיזיים, אין תשובה. לכן אני חושב שפשט אחרת לגמרי. ואני אגיד לכם, שמעתי את זה לפני הרבה הרבה שנים, קראו לו אחרון המגידים, רב שלום שכבה דרון זיכרונו לברכה. יש ספרים שלו, קודמי לא רוצים עוד ועוד. אני זוכר, רב שלום אמר ככה, רבקה הייתה מודגת, היא חשבה שיש לה אחד, אבל האחד הזה הוא הולך גם לישיבה וגם לקולנוע, גם לעבודה זרה וגם להתפלל. זה היא לא יכולה לסבול, משמע אני בהיריון. כל התפקיד של לעבוד זה לקדם את העולם, לזקק, להוציא יקר מזולל. אם יש לי עוד אחד כזה, משום מה אני צריך להיות בהיריון, כאלה יש בעולם הרבה. מכן למה זה אנוכי? זה אני התפללתי? להביא אחד שהוא גם בקדושה, גם בתובה. קודם הוא ילך בכנסת, אחרי זה בשבת, אחרי זה נוסע לכדורגל. הולכים לקבל בשבת, נוסעים כל האוטובוס בית ירושלים לכותל, קיים לך, אחרי זה הולכים למשחק כדורגל, נו באמת. אל תבוא לקבל. למה זה אנוכי? אור וחושך. זה יש הרבה. זה מכת אדם הראשון, כולם ככה. זה אני צריכה עוד אחד. אמר לה, השם, לא, זה שניים. אחד כולו רשע. אחד כולו צדיק. אמרה, אור, שדר, ניחמת אני. זה אחד צדיק, אתה משך רשע לשלט. כמה שכואב על הבן הרשע, אבל מה נעשה? המשמע להם. התנקזות. אז לכן יצא ישמעאל וכל הגבורות התנקו דרכו. יצא איפה עכשיו יעקב נקי. זה מה שהגמרא אומרת בשבת קוף ממבב. זה מה שהביא המשך חוכמה בהתחלה. גמל זה שניים ביחד. זה אומר יעקב לאסף. אני יש לי או שור או חמור. אסף כולו תמד, זה ככה. אין אצלי עכשיו בבית. זה 12 ילדים, כולם נקי, אין גמל, אין חצי חצי.
ולכן יעקב נקרא ישורון. הנביא, בנביא ישעיהו נקרא יעקב ישורון. יעקב נקרא מידת האמת. והדרגה של יעקב הייתה יותר גבוהה מכל האבות, ולכן הוא נקרא בחור שבאבות. ועכשיו אנחנו מבינים למה. כי אצל אברהם היה עוד גם. הוא תיקן את החסד, אבל גבורה הוא לא תיקן. יצחק עוד הייתה בו גבורה. היא יצאה אחר כך, כדרך הסף. אבל יעקב הוא נולד שלם. ולכן מאחר והוא נשאר שלם, הוא יכול להוציא 12 בנים. ומהר"ל מסביר ככה. דע כי מעלת יעקב מעלה נפרדת ומיוחדת מאוד, ידוע לחכמים ולמשכילים בחוכמה, שהיה קדוש ונבדל מכל ענייני העולם. לפיכך נאמרת לו בישעיהו, והקדישו את קדוש יעקב, נקרא השם יתברך קדוש יעקב, על שם שהיה יעקב הקדוש והנבדל. ודע כי יעקב מיוחד מכל האבות, נבדל מן החומר ומן הגוף, לכן נקרא קדוש. ובהמשך, כי יעקב קדוש נבדל במעלתו, לפי שהוא שכל בלבד. יעקב הוא היחיד שהוא שכל בלבד, אין לו משיכה מגנטית לשמאל שזה גבורה, ולא משיכה מגנטית לימין של חסד. לכן זה נקרא תפארת. המידה של יעקב היא תפארת. לכן הוא גבוה מכולם. כך מסביר מהר"ל. וזאת הסיבה שהאבנים שהוא ישן, שהם היו מאבני המזבח, אתם זוכרים שבוע שעבר דיברנו, מאבני המזבח של יצחק. למה במזבח הם להפכו לאבן אחת? אמרה, מקד את יצחק, למה האבנים לא הפכו לאחת? כי עוד לא הייתה אחדות, מסביר מהר"ל. אבל יעקב, המציאות שלו הייתה אחדות. כי השכל הוא אחד, אין שניים. אין לו עטיות. ומאחר ויעקב היה בחינה של אחדות, האבנים היו חייבות להיות לאחד. הוא סוד האחדות. ולכן יעקב לא מת. כי האמת לא יכולה למות. היא נצחית. כי יעקב כולו דבק בקדוש ברוך הוא. אבל זה צריך לסבר. הוא אומר, הוא היה נבדל מן העולם הזה לגמרי? מי לנו כמו יעקב שעסק בעולם הזה? בסדר, עד גיל 77 היה אצל שם ועבר. אבל בגיל 77 הולך אצל לבן, צון, קונה, מוכר. זה ההסבר. תראו בבקשה, זה לא עכשיו הזמן, כבר מוכר. הרמב״ם במורה נבוכים בחלק שלישי. פרק נון א', סוף הספר, מעריך לבאר. שהבחינה של האבות, ורק האבות ומשה, ארבע אנשים בהיסטוריה, אברהם, יצחק ויעקב ומשה, כל מה שמסקו בענייני העולם, באותו זמן, בו זמנית הם מחוברים לבורא יתברך, הגוף עוסק בחומר, אבל הנשמה כל הזמן, פיצול אישיות, דבקות מוחלטת בקדוש ברוך הוא, ואינני אומר שזה היה אצל כל הנביאים, כל אחד קצת זמן יכול להיות, כל אחד קצת זמן יכול להיות. הגר"א כותב שאי אפשר להיות, וככה יש הרבה ספרים, בדבקות יותר משלוש שעות. סכנה. האבות הקדושים שהם היו באותה דרגה, והם משה רק, הם היו בלי הפסק. ולכן זה מודגש אצל יעקב יותר מכולם, כי יעקב הוא השקוע בחומר, ממאבקים, מרשעים. אבל זה לא הוא, זה הגוף. הוא באותו זמן מחובר לבורא בלי שמץ של מחיצה. אתם מדביקים בשם אלוקיכם. למה אין לו גמל? אין לו שום חציצה. גמל זה חציצה. זה טוב ורע, אבל אין לו רע בכלל. לכן מעלתו היא מיוחדת מאוד מאוד שלא הייתה דוגמתה. וזה הפירוש, אומר המהר"ל, מעלתו, אומרים חז"ל, שדמותו חקוקה על כיסא הכבוד. ככה הוא מסביר בחידושיו לאגדות בחולין. מפני שהאדם נברא בצלם אלוקים, והצלם אלוקים הגדול ביותר שהיה זה יעקב. ולכן כתוב בגמרא שהוא דומה לאדם הראשון. הדמות של יעקב, למה? הוא החזיר את הגלגל אחורה, פליגה, אומרת הגמרא. שתי דעות. הדעה הזאת אומרת שהזוהמה כבר פסקה מיעקב לגמרי, ואם פסקה ממנו לגמרי, פירושו שהוא חזר להיות אדם הראשון לפני החטא. שלמות. שלמות שאין דוגמתה.
ולכן כתוב ביחזקאל, ועל הכיסא דמות כמראה אדם מלמעלה. וזה צורתו של יעקב, בחור שבאבות. מסכם הדברים, נשינו קצת לרדת לעומק הדברים של המשך חוכמה, ולברר את צורת יצירתו של עם ישראל יש מאין. ישות חדשה וקדושה. ישות חדשה ומזוככת מן החטא של אדם הראשון. לא ביום אחד ולא בימיים, זאת הייתה עבודה הקשה, הקשה של האבות הקדושים. עד שחזל המשילו את זה כסוסים בין ביצעי מים, סוס שרד בבוץ. והעבודה הייתה שלב אחר שלב. עד ישראל, שהוא מידת האמת, תיתן אמת ליעקב, ולכן אנחנו נקראים עם ישראל, לא עם אברהם, ולא עם יצחק, עם ישראל, כי אנחנו קיבלנו כבר על מגש של כסף, מאברהם ומיצחק, ובראש וראשונה מיעקב, מישראל, את אותה שלמות פוטנציאלית שיש בנו.